And we are streaming. We are streaming ואני רק אעביר את ההודעות. מי שרוצה להגיד לנו באיזה צרות אתם, תרגיש חופשי. ביג טראבול. ביג ביג טראבול. כן, המשכנו באחוזה הנחמדה. נכנסנו ככל הנראה מדלת צדדית ולא הראשית לפגוש את המנהיג שם. במקום מנהיג ראינו גוש ענק עם עין ומלא מלא זרועות שהם עיניים וטבעות. וחלטו כמובן בדרך החכמה והכי סבירה לעשות צ'ארג' לבפנים. חצי מסתערים קדימה. בדיוק. אז עכשיו יצא שאנחנו מנסים לעשות צ'וק פוינט שכנראה האויבים מגיעים אלינו מאחור. בזמן שקובלד אחד תקוע במרכז שהוא צריך לברוח כנראה. מרצונו החופשי, אם אני אצייר. זה בסדר, זה קובלד, אפשר לבטל עליי. אפשר תמיד לוותר על קובלדים, זה בסדר. אני צריך להציל אותך. אנחנו צריכים למצוא דרך לעצור את גוש הזרועות עם העין הגדולה שמרחף ופוגע בנו. כולנו היינו קומבט קרקטר, אבל אני מרגיש צורך לציין את זה שוב. אילן, אתה זוכר על מה דיברנו, נכון? אוקיי, כן. יופי. אל תדאג, גם תכנסתי את זה בכל מקרה. אוקיי. אני נכנסתי לשם כי ראיתי משהו ששיישר אותי וידעתי שהוא בטומטם, אבל בכל מקרה רציתי לעשות. אוקיי. Let's not save any more time. אני עובר כרגע ל-Dungeon Management בלי מפלצות, אחרת הכל בלי מצלמות, אחרת הכל חתוך. אוקיי, players back on the map. Music, stressful music. אוקיי. אנחנו מתחילים בדיוק מפה שעצרנו. או? מה לעשות לנו ותור המייג' שיעשה את זה, תור הבאגברז שברח להם האיסוס, באגבר הולך כרגיל אם אני לא טועה, אז הם ינסו ללכת לפה, ואז כל פיט זה 4 פיט. כן. כל 5 פיט זה 20. כלומר, קובייה זה 20 פיט. קובייה זה 20 פיט. אתה לא זז. אז אתה רואה ככה, אני חושב שאתם רואים, אולי מי שמסוגל לראות, רואה באגבר ככה מסתער מבפנים, פשוט ככה מסתער לתוך השיחים, פשוט נתקע שם כזה. שלח לי את פלנט גורף לצ'אט בבקשה, למישהו. או שזה רק אצל איתן. אני דרואי. לא, זה של אלון. לא, זה של עידן, זה לא היה שלי. נכון. אני עשיתי עם טנגל. טנגל, אוקיי, סבבה. אוקיי, plant growth, בלה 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 בלה. All normal plants become sick and overgrown. 4 feet of movement for every 1 foot of movement. וזהו. לא כתוב פה שום דבר על איך להיפטר מהם. איך אתה נפטר מצמחים? אוקיי, איך הייתם חושבים שזה הגיוני לעשות את זה אם יש מישהו שרוצה להיפטר מהצמחים האלו? הוא לוקח גרזן ומתחיל לקצוץ מלמטה. בדיוק. או שהוא לוקח בלוטורץ'. או שהוא מפעיל את זה והולך לשבת כמה דקות לנוח ככה רגל על רגל להישען. לא, מה זה הגיוני? תגיד לך משהו חותך. זאת אומרת, זה די תמושתי את ו... כן, אבל כמו שזה כאילו, זה הרבה עבודה, זה... כן, זה ג'ונגל! כן! לא כתוב בשום דבר על כמה... האמת זה יותר מג'ונגל, ג'ונגל זה לרוב רק difficult terrain. מה אם נגיד למשל AC 15 ו-20 hit points לכל ריבוע? אני דווקא חושב שזה יכול להיות מאוד מאוד רציני. כאילו, אם אתה מתחיל להשתמש באקשן שלך לתקוף את זה, כן. אוקיי?
הוא צריך להיות במקום, לעשות את האקשן שלו, לפגוע, לעשות את הנזק, ואז הוא ממשיך לבא בתור. הרבה, אם אני הייתי משחק את הייצור, הוא ישרוף, זה אמצע קומבט, הוא ינסה לעבור דוך. אני... אבל לעבור דוך... אם הוא לא חושב אסטרטגית לחברים שלו... בדיוק, זה מה שאני חושב, כי הם קבוצה טיפה מאורגנת. בפס הם לא הופגובלינס. הופגובלינס, הייתי אומר, אתה יודע מה, הם יתחילו לקסח את זה אחד אחרי השני, עד שהם עוברים דוך, תוך כדי שאחד תוקף בתוך המחוז. אוקיי, רגע, מבחינת ניהול מפלצות, מבחינת ניהול מפלצות, אני מסכים איתך, אני מבין את זה, אבל מבחינת המכניקה, מה שאמרתי נראה לכם הגיוני. אני, לדעתי, לא, אני הייתי מביא לזה שלושה סקילצ'ק, כאילו, שלושה סקילצ'ק, איזה אתגר להוריד כל קוביה. איזה סקילצ'ק למשל? אתלטיקס הגיוני אם אתה רוצה לקרוע את זה או לפרק את זה. אוקיי. נראה עם כלי מתאים. אקרובטיקס לעקוב. או פליין הגרות. כן. לא, לעקוב את זה עם אקרובטיקס. לא, לא, הם לא יעשו את זה, הם לא יעשו את זה כי אין להם שום ידע בזה, כל מה שיש להם זה חרב. אז כנראה, אם אין להם גם את הידע, הייתי אומר שזה אומר דיסי בין, הייתי מביא איזה דיסי כנראה לפי הדיסי של אלון ושלוש סקיילצ'קס של אתלטיקס. של אלון, של, אני מצטער, מתבלבל, של, כן, של דמדו, לפי הדיסי שלו. אה, של דמדו, אוקיי, דמדו. כן. אז אתה אומר שלוש בשביל להוריד? ריבוע אחד? ביה. לא. זה לחש רמה שלוש, וזה לחש שהוא אמור לשנות את כל שדה הקרב לגמרי. אוקיי, יש לי הצעה אחרת. כן. אתלטיקס או אקרובטיקס בשביל לעבור לריבוע הבא, ואתה לא משפיע על הריבוע שהיית. אבל נגיד הם רוצים לסלק את הצמחים שם, נגיד הם רוצים להוריד אותם, גם אם זה ייקח קצת זמן. קומבט. זה מה שאני חושב, אבל אז מה הגדרות? מה ה-AC, מה ה-HP? שזה אמור להיות סקייל צ'אלנג' לא... ה-AC לא אמור להיות גבוה, זה צמח, הוא לא... כן, זה מה שאני חושב. אבל בגלל שהלחש בנוי ככה, ה-hit point שלו צריך להיות גבוה. אז מה אם זה יהיה דרגת הלחש כפול ה-DC של דמדו? נראה לי הגיוני. זה יצא 51 hit points. הגיוני, נשמע לי הגיוני האמת, כן. זרקתי לך את הלחש לצ'אט. גם אני מקבל, כן. 51 נשמע הגיוני בהחלט. זה נשמע בסדר. עם יתרון לאש. עם יתרון לאש? לא, לא, וולנרביליטי. וולנרביליטי לאש. כן, וולנרביליטי. אבל אז הוא בוער. כן. כן, אבל כן הייתי מביא לזה רזיסטנס לבלאנט ופירסינג. כן. אוקיי, אז איך אני חושב זה ככה? הבאגברז לא נורא אינטליגנטים, הם באגברז, אז אחד מהם רץ פנימה ונתקע בזה, והשני רץ פנימה ונתקע בזה, והשלישי רץ פנימה ונתקע בזה, והרביעי רץ פנימה ונתקע בזה, ואחרים פשוט מגיעים אחריהם ועומדים בתור. בנדיט אחד יבוא לפה and will try to hack it. אז הוא פשוט מתחיל לחתוך דרך הראשון ולא מצליח. בנדיט שני יבוא לפה ונסה לחתוך דרך האזר פה. איזה גלגולים מחורבנים. לא, זה אחלה גלגולים, ערן. בנדיט יבוא לפה ונסה לחתוך את זה. זה יפגע, הוא יעשה 10 נזק. תעשה ריבוע עם עיגול וכמות הנזק שלו או משהו כזה. אני פשוט חושב ככה. 10. נתן לי רק פחות גודל, או יותר גודל, וזה כמה נזק הוא עשה. אתם רואים את המספר? לריבוע או לא כל הריבוע? לריבוע הזה. אוקיי. אני סתם מתכנן דברים, תתעלמו מהעיגולים. וזה יבוא לפה וינסה גם לעזור בריבוע הזה. הוא יעשה לו 4. והבנדיט הזה יבוא ונסה לחתוך את הריבוע של ידו. ולא הצליח. וכל השאר פשוט נעמדים פה. באמת, כל השאר נסו לתקוף את קובי כי הוא פה.
זה יותר הגיוני טיפה. כן. וקובלד קטן, חמישה אנשים זה מספיק, נכון? כן, מספיק. אוקיי, אז... חמישה סימיטרס coming right at you. מחכה לראות. 7-14-15, רגע, יש לך לוח דיספלייסמנט. זה חיסרון. אז זה 7-14-8-5-6. כן. חסר אחד פה. לא, זה 7-17 זה הראשון. 7-14-8-5-6, אף אחד מהם לא פוגע. רומש. אוקיי, אני הולך לתקוף עם הקשת את זה שאין עליו מספר. שוב, איזה? עשה חץ. אוקיי, כן. אני אתחיל לבדוק מה אני יכול לעשות. הנה, מספר. לונגבור. לונגבור ראשון מחטיא, לונגבור שני פוגע, ופשוט ככה... הפלנט גרוס עדיין זה סוג של ג'ונגל, הם מספקים קצת... זה מספק לפי דעתי קו המלא. זאת אומרת, פול קו. אז אני לא רואה אותו בכלל. לא, אתה רואה אותו, אבל אתה מכוון... You're trying to thread the needle. הבנתי, אוי לא. הוא מכוון שלושת רבעי, לא פול. כן, צריך שלושת רבעי. הבנתי. אז אתה יכול לראות אותו, it's a valid shot, אבל זה קשה יותר. אז השני גם מחטיא אותו. סבבה. עוד משהו? בוא נראה, אני יכול לזוז קצת אחורה. לא, אני אשאר איפה שאני. טוב, אני כרגע אדלג על דמדו אם עידן יצטרף לפני שיגמר התור. יופי, אם לא, הוא יעשה אלדריש בלאסט על מה שהוא רואה. נראה לכם הגיוני? הגיוני. נשמע הגיוני. אוקיי, קובי. קובי אומר, יש עוד ארבעה רימונד, יש עוד ארבעה שקי דבק בסאדל בגס. כי אמרתי שחלק שם. חצי מהדברים שם על כל מה שכתוב עליו. אז זה מה שהוא צועק לחברים. הוא צועק, קלוסה! זרוע בשעה 10, טבעת! לחסל כסף! והוא זורק לפה את זה! טנגלר גרנייד. מה אמרנו זה עושה? up to 60 feet. DC saving throw or be restrained. סבבה. רגע, אנחנו לא בורחים! אוקיי, בוא נמספר אותם רגע כדי שיהיה נדע מה אנחנו עושים. איזה יופי זה? אופס, wrong button. אוקיי, אותך to front, אותך to front, אותך to front, אותך to front, אותך to front. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים את כולם. זה, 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 ו... אני חושב שגם זה, תנו לי דק סייב, 15. רגע, זה לא היה נכון, מההתחלה. סייבס. מה, לפחות הראשון לא נכשל? זה דק סייב, זאת אומרת שזה הבנדיט הראשון. הצליח? אוקיי, אני עושה את זה דפוק לחלוטין, אני מגלגל סטרנג סייב במקום, נעשה את זה אחד. בנדיט ראשון, ריסטריינד. בנדיט שני, ריסטריינד. בנדיט שלישי, ריסטריינד. בגבר ראשון, restrained. בגבר שני, restrained. בגבר שלישי, restrained. בגבר רביעי,
restrained. תן לי full house. האחרון. בג בחמישי. רגע. לא restrained. פתחת את הפה. למה אתה מדבר? כן, פתחת את הפה. טוב. לא פותחים פה לשטן, הוא לא רופא שיניים. וקובי יעשה את הדבר החכם ו ירוץ לנקודה הזו. חמש אטקס אופורטוניטי? כן, כן. אוקיי, בולק סימיטר. אוקיי, הבנתי. הוא אומר שלום בלוב. כל האזור הזה heavily obscured, אתה לא רואה כלום. זה, נכון, עכשיו זה אומר, הוא יודע שהוא שם, הוא זה שזרק את הרימון, שלום בלוב, הוא פשוט אומר לבפנים. אוקיי. זהו. זנאתר לא רואה מה הולך פה. כי הוא עדיין קצת מוגבל מהבחינה הזאת. אבל אז הוא יוצא החוצה וכזה מה לכל אורחות קורה כאן, ואז הוא פשוט ככה מסובב את העין שלו לכיוון הצמחים ושום דבר לא קורה. ושני, הוא מרחף מעל הרצפה? הוא מרחף מעל הרצפה, הוא קצת איזה כמה פיט מעל הרצפה. I'll have to fight a builder with a no magic zone. אני צריך לזכור שיש לו לג'נדרי אקשן, זה כל הרוחות. כן. יואל, תתיל לנו אנטי מג'יק זון בבקשה. שנייה. אנטי מג'יק זון. רגע, זה ברשימות של הוונד או ברשימות של הוויילד מג'יק? מאיזה רשימה אני צריך לשלוף את זה? לא עושה. טוב. כן. בוא נראה מה קורה פה. יש פה ביהולדר. פה ביהולדר. והוא די מסתכל לכיוונכם. זאת אומרת, הוא מכסה... כמה זה יוצא לו? זה פי קון, לא? זה 150 פוט קון, אז הוא מכסה את כל הכניסה. 150? כל מי שיכול לראות את זנאתר כרגע, הוא באנטי מג'יק קון. הבנתי. אוקיי, מגניב. השאלה אם... השאלה אם, זאת אומרת, לא מרגישים את זה. לא, אבל... אני חושב שאני כן מרגיש את זה. חפצים קסומים... כן, חפצים קסומים... אם יש לכם קסם שמשפיע באופן קבוע ואתם מרגישים אותו באופן קבוע, הוא מפסיק לעבוד. אוקיי, אז לא סבבה... וואה, בו! אתה נופל. כן. שיט! ווילד סוסר ירגיש... רגע, שנייה. מה? הייתי פה, okay. זה אומר שאני לא יכולתי מלכתחילה להגיע עם המטאטה. אני מלכתחילה בטווח שלו, לא? מפה... דעין הראשונה הייתה אמורה לבטא. זהו, מפה לא, מפה גם לא, פה כבר הייתי אומר ש... לא, פה כבר המטאטה היה נופל. פה היה נופל, אוקיי. Okay. הייתי רואה שהוא נופל, אני כזה פעם. אז אני ניגש ל... תיק רומש ומנסה להוציא פצצת עשן. אוקיי, אני יכול להוציא ולזרוק על הרצפה? אני חושב ש... אוקיי, אם את תצליח ב-DC 15 Sleight of Hand, אני אתן לך לעשות את זה כבונוס אקשן. אחרת אתה מחטט מקום שאתה לא ארגנת, אז... סבבה, בוא נעשה לא, אז רק הוצאתי את זה, נכון? הוצאת את זה. חבר'ה, מתי התחלתם? התחלנו ממש לפני רגע. אם אתה רוצה לעשות תרוחה מיד אחרי לא עושה, לך על זה. אוקיי, ו... כבר טוב. טוב. בגבר 2, restrained. ואני רץ אחורה ואומר, עוד שנייה אני זורק פה רימון עשן. הנקודה שדנדו היה לפני זנאתר, אז הוא כאילו לא אמור להיות עם אנטי מג'יק? אוקיי.
זהו, אני זה סיימתי את אורי. רגע, אם המטאטה עדיין עובד אז אני הולך לפה כדי... השאלה קודם, עידן, מה דנדו היה עושה בתורו? אני חייב קודם לראות את המפה, אז תיתנו לי שנייה רק, או שתתארו לי במילים מה אני רואה. מה שקרה, איך שעשינו במשחק קודם, זה שתכלס לנו אותו, דנדו הפך את האינטנגל לפלנט גרוף, אז עכשיו יש ג'ונגל קטן בכניסה לחדר, והבאגברז התחילו בזה שהם ניסו פשוט לעבור דרכו ונתקעו. חלק מהבנדיטס ניסו לחתוך דרך הג'ונגל, חלקם הצליחו יותר מאחרים, חלקם תקפו את קובי, שלא נראה שזה זיז לו. רומש ניסה לירות דרך הג'ונגל, והחצים שלו נתקעו בצמחים בדרך, וזהו. The best chat. אני אתאר את זה בצורה של Oh God, we're going to die. ויש פה 7 מהמיליונים של זנתר בתור סטרין. 7 מהמיליונים של זנתר בתור מה? קובי זרק על טנגל פוט בג, אבל זה היה... זה היה אחרי, כביכול. זה אחרי, צודק. הבנתי, אז מה שדמדו יעשה בתור שלו, עכשיו אני רואה את המפה, זה אני אצעק HOLD THE LINE! ודמדו יעשה את תורו בלזוז לפה ולהשתמש ב... Rod of the Pact Keeper כדי להחזיר לחש. זה בונוס אקשן, אני לא טועה? זה אקשן. כן? זה אקשן? אוקיי. בתור בונוס אקשן הוא יטיל הילינג וורד, סתם אין לו. ובתור פעולתה, טניה תסתכל על הבחור הזה הכי קרוב. או שיט. מה אני עושה? מה אני עושה כדי שיש גלגולי הטלה לדבר הזה? כן, לא תראה, זה קונסייב בסוף תורה. שנייה, אני בודק. כן, סוף תורה, קונסייב. באופן עקרון, זה הוויילד מאג'יק שלי, זה לא הוויילד מאג'יק של הוונד. אין לי זה בצ'אט. יש לי שני וויילד מאג'יקים. זה היה... Blinding? רגע, אני מנסה להבין מה זה אומר כרגע. אם היא בוחרת לראות, זה בדיסאדוונטג'? כן. אם היא עושה את זה על מישהו שהוא restrained, זה straight up? זה רגיל, כן. אם ככה זה תבחר לראות בבחור. אבל אני כן אגיד שבאמת הפלנט גרוס מספקים 3 quarters cover בגלל שהם כל כך סבוכים. אוקיי, אוקיי, אבל זו טניה, היא צלפית על חלל, היא תעשה את זה בכל מקרה. אוקיי, whatever you say. אני עוד שנייה, תזכרו, אני הולך לתקוף אותו, ואז היא הולכת להתרחק, אז אני אעשה רגע את הצעדים של ה-1, 2, 3, אני לא יודע כמה היא צועדת, 4 נגיד? אין לי שמץ, נגיד לרגע שזה ככה. ואני עוד שנייה אטיל את זה, אני פשוט צריך לפתוח את ה-D&D ביונד. וזה לצורך העניין היה תורי. אם תרצה לחכה לך רגע ותעשה את זה. אוקיי. קרקטרס. דמדו. מה שלום כולם? אנחנו בסדר, רגע, אתה שתקנים. חבר'ה, זה לא סביר לבקש ממני לפני שבע, אשתי כרגע עדיין בשלבים של להרדים את שקד שלנו. זה לא... בסדר, אמרתי 7, בסדר, אבל זה שניסיתם ב-6? No, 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 big no, no. אוקיי, 24. אני מבין לחלוטין, זאת אומרת, אני לא מבין בילדים, אבל אני מבין את הצורך. מה שבאמת שאלתי, אני פשוט מעדיף להתחיל מוקדם, כי אז אפשר גם לסיים מוקדם עדיין לעשות עוד משהו. כן, כמובן, הגיוני. ולכן, זאת אומרת, כולם היו מוכנים, לכן שאלתי לך פחות או יותר, בגלל שזה באמצע קרב, פחות או יותר מה דנדו היה עושה, זה היה פותר אותך לאיזה
בזמן קרוב. לא, לא, לא ראיתי את זה. אני עם ידיים על הילד, לא, לא על הפלאפון. זה אוקיי. כשאני עליו, אני עליו. ירד בין לבין אני בודק. ירית על ברגר מספר אחד, נכון? כן. אוקיי, אז קון סייב מברגבר. Are you sure? אמרתי לכם שהיא צלפית. 14. He's fine. חטף נזק. כן, הוא חטף נזק. הוא חטף מקסיום בליס. הוא היה אמור לראות את השם. למה הוא לא יראה את השם? מוזר. זה משהו דפוק לך בגלגול הזה. למה? זה גם אפילו לא מראה מסגרת. לא, זה בכוונה. זה... זה עכשיו מה קורה. מה שאתה רואה בצד ימין מוכיח שאפשר להפיל אותם. רק אומר. לא עושה. ג'ני, סליחה. ג'ני מרימה את הוונד. ג'ני, טני יושבת לך על הכתף והיא מאוד עצמנית. אה, היא יכולה גם להטיל בבקשה את הקונסייב נגד הבליינדנס? מי עשה את הבליינדנס? זה היה שמת קובי, לא? לא, לא. זה היה שמת ג'ני. אני לא יודע על מה אתם מדברים. אין לי שום קשר לבליינדנס. וואטסאפ. אה, נכון, זה היה האפקט מוזר מה... וונדר אפשר להטיל קונסייב נגד הבליינדנס? רגע, בוא נראה מה כתוב פה, מה זה היה? קונסייב 15. ערן, אני אגיד זה ככה, אם הייתי מוצא פלש בלנד, הייתי לוקח פלש. רגע, יש לה איזשהו בונוס לזה בתור פיי או משהו? זה קונסייב. יכול להיות שיש לה מג'יק רזיסט? פיי זה בדרך כלל נגד שרם, לא? לא, אני יודע שיש לה סודו דרגון את זה, בוא נראה אם גם יש לה. הנה, אני שם את הטקסט. כן, repeat the saving throw, DC 15 con save. השאלה אם היא חוזרת... לא יצא לה. זה נהדר. זה מה שהיא אומרת זה... Yeah, as if I need to see them in order to hit them. מה ג'ני עושה? ג'ני מרימה את הוונד, מנסה ועדיין מתחילה לדפוק מאוד שדופקים לה... שלט לבדוק אם הבטריות עובדות, כאילו, למה זה לא עובד? לא, טוב, שיהיה. מסתכלת על זנתם, מה הסיכוי ש... מה אני צריך לסבור בשביל לפגוע בזנתם? עם קשר. דיסאדוונטג', אדוונטג'? לא, פשוט יש לו three quarters cover מג'ני. זה פלוס 5 AC, אתה לא מתייחס לזה. Well, hell. Why the guy? Why do we do it? ג'ני מניחה את הרובה קשת על החורש של הסוס. מינטאו? קנטאו? לול. נשענת עליו ומנסה לראות ב... קח קוביה כחולה. כן, לזה שאתה עושה איימינג מנובר. This is a very nice shot. Yeah, that's... שילמדה ביטניה, כאילו. אוקיי? ומחליטה שהם לא בא לה להיות פה, אז נשאר עוד כמה מטרים אחורה. אתם רואים ככה, ג'ני עם הרבה קשת, מנסה לכוון, אתם רואים את הצמחים ככה, אנחנו רואים את המבט שלה ככה, זז טיפה הצידה, טיפה ימינה, טיפה שמאלה למעלה, ואז ככה מוצא את החור הקטן שעובר דרך, וכזה צ'ינג, ואתם רואים את החץ. חותך צמח אחד, נתקע קצת בצמח אחר, ואז שהוא פוגע בזנדר, פשוט ככה נתקל בקסקסים ונפל לרצפה. זה הכי גבוה שאני יכול לפגוע בלי. ואז יצא לכאן, ואז יש פה מולו ג'יינט בור. חוטף את הבור. ואז יש מולו ג'יינט בור. הבור, הוגדר לו כל מה שמתקרב אליו לתקוף. אוקיי, תחטוף בור. תחטוף בור. רגע, בור. פוש, תעשה פוש עתק. פוש עתק. לא, שיגלגל קונסייב של 30, זה גז מאוד רעיל. בור, פוש עתק. רגע. היא פשוט לא פתחתי את המפלצות. שב. טוב, שב. על האתלטיקס. לא ידעתי לבור איך לתקוף, אז... אז טוב. גור אטאק אני מניח. כן. מישהו ידע... רגע, למה הוא נותן? בוא נה, משתמש בנשקים כימיים, החזירים האלה. טאסק, כן.
מה, איזה משימה אתה מביא לו? משימת חיטים. לא, זה לא משהו כפי לחדור אותו. וזה בי דיסאדוונטג' אז אני יכול לזרוק אותה גרוע אפילו. זה בסדר, אני מספיק גרוע. אוקיי, אז אני חושב שכל הבאגברז ינסו להשתחרר מהאיכסה הזה ששמת עליהם. DC 20 Athletics. כן, אבל זה לא נחמד. ממש לא. למה נראה לי? זה עונה הרבה וקניתי הרבה. אני פשוט אגיע על סטרנגת לכולם. רגע, ריסטריינד משפיע רק על הסייבים, לא על הצ'קס, נכון? לא, ריסטריינד. לא, שזה דקסטריטי. בוא נבדוק. נבדוק. אוקיי, בוא תעשו כולכם אתלטיקס, למה לא? נכון, זה דק סייבס רק, לא רלוונטי לזה. אחד, תקוע, שתיים, הצליח, שלוש, תקוע, ארבע, הצליח, וחמש, תקוע. אוקיי, אז ארבע, לא משוחרר, ושתיים משוחרר, אז הם עושים כזה, אנחנו צריכים ג'אבים אוף לייטנינג לשורה שהם יוצרים לנו? ממש. אין לי בעיה, אני מוציא את הון. אני אטפל בזה. לכל השורה הזו יואל, קדימה. לכל השורה. כולל רומש. אוקיי. כן. שני בנדיטים מנסים לחתוך את ה... מתח בסכן? משהו כזה, כן. אחד מצליח לגרום שלוש נזק. כן, הגלגולים שלהם נוראים, ממש. עוד שניים מנסים לחתוך את האחרים. גם מאוד גרוע. הם יכולים לרכז נזק, כאילו, כל שתיים. עוד שתיים עובדים על ריבוע אחד. אני רוצה לומר ש... poor life choices והטלות קרועות מהצד השני do not cancel each other out. ואז... אני לא יודע איזה poor life choices. ואז אני חושב שמי שיכול לראות רואה ככה את זנתר מסתכל, רושף לכיוון הבנטים האחרים כאלה שם, ומנסים לראות על קובי בחיסרון. אחד... נכשל, ארבעה אחרים. מה, הם באים אליי? כן, ניסים לראות עליך בחיסרון, כי אתה נכנס לשם, הם יודעים שאתה שם, פשוט אתה heavily obscured. לרגע חשבתי שהם מביאים לי מתנה ומתקרבים. 8, 19, 9 ו-7. נו. רומש. אוקיי, אני אתקדם, אני קצת אחד קדימה, שאני אהיה ליד החזיר. ואני אתקוף את 6 עם הגלייב אוף ג'סטיס שלי. זה נחשב סקוויזינג כי ה... זה נחשב כמו סקוויזינג כי הבור ממלא את המסדרון. מה, זה אומר שזה דיסאדוונטג'? כן. הבור הוא... רגע. רגע, הבור הוא מדיום, הוא לארג' לא? הוא לארג' קריצ'ר. אתה מדיום. אתה מדיום, תעשה לו מאונט. אין איזה חוקים נגד קנטאור that they can't mount? רגע, רגע, אז אני, איך שאני רואה את זה, זה שעל החזיר הגדול יושב מינוטאור, קנטאור. אני לא יודע, אני לא ראיתי שום דבר בדף דמות שאומר שהיה קנט ומאונט. רגע, על החזיר הגדול יושב חזיר קטן? למרות... שהקנטאור מתחיל בקנט. טאו, אתה לא יכול לעשות מגדלים, קנט, טאו. לא, אתה יכול לעשות מגדל על קנטור אחר כזה באותו גודל, לא משנה, אני אקבל את זה. אתה יודע מה, אין לי שום בעיה שתעלה עליו, אבל אין לך את האנטומיה כדי לתפוס אותו, ולכן כל תנועה שלו אתה צריך לגלגל או שאתה נופל. אוקיי, אבל אם אני רק רוצה לעלות עליו ולתקוף וללכת, אז אני... אוקיי, אז זה חצי מהתנועה שלך לעלות עליו. אוקיי, בסדר, אז אני עולה על הבור. ואני תוקף את זה. רומש, זה לא הזמן! ערן, עם הפקודה, כל מה שאת נוגע או מתקרב אליך, תקוף אותו, חלה גם על הקנטאו. זה החלטה שלך. הוא עיוור!
אוקיי, שמונה עשרה. אבל הוא השתמש בריאקשן שלו. ריאקשן, זהו, הוא בזבז את הריאקשן. לא, הוא בזבז את הרדי אקשן. ו... אין לו... אקשן. נכון, אין לו ריאקשן. אוקיי, זה שתי התקפות. רדי אקשן משתמש בריאקשן. כן. אז אחד פוגע, אחד מחטיא. אוקיי, ובונוס אקשן... I will polar arm master, ניתן לו איזה מכה עם הצד הכהה. אני מניח. לא עובר. אוקיי, עכשיו כשאמרת שהבור זז, אתה מתכוון גם כשהוא תוקף או אם הוא עושה מובמנט? אם הוא עושה מובמנט. אוקיי, אז אני נשאר, כי למה לא? בעצם אני לא רוצה להסתיר לחבר'ה, אז בוא נגיד... רגע, הבור גלגל קונסייב נגד הבליינד בסוף? סוף תורך, אני מניח? הבור, החזיר עוד לא הגיע התור שלו. זה לא... הוא היה ברני אקשן שיצור יצא, זה מהתור הקודם. כן, אבל הוא לא בתורך או משהו? הוא פועל איתך, יואל. בסדר. ולך כבר היה תור. לא. אני לא... גם ככה תפקידו להישאר שם ולחתות נזק, לא? כן. אני סיימתי את התור. לא. דמדו. תן לי לעבור על כל רשימת הקסמים שיש לי. כל החמישה? כן. אני הייתי בוחר אבן. עידן, אתה בקונס אוף אנטי-מאג'יק. Magic doesn't help you right now. May I suggest shatter? Why shatter? Area of effect. Area of effect spell. הבעיה שאנחנו בתוך area... האם זה מה שיעזור לי עכשיו? ואני אומר לך שהתשובה היא לא. אני רוצה לשמור את השאטר בגלל שיש ערך בזה שהם ימשיכו להתכנס. כן, יש בזה משהו. אני צועק לרומש ולג'ני. לא, אני צועק ל-everybody. Everybody in the corridor, one step back, please. Okay. ואז... לא, אפילו two step back, please. אני עם המסדרון בגב, לא יודע מה איתך. סבבה, everybody in the corridor, two steps back, please. זה כולל את הג'יינט whatever שלך. ואני לא מודע לזה שאני נמצא בתוך cone of anti-magic, ולכן stupidly אני הולך לנסות לעשות eldritch blast עליו. רגע, רגע, רגע. שהמטה שלו, המטטה שלו שהפסיק לעבוד באיזשהו שלב. וגם גם גם ה-wand of the pack keeper שלך הפסיק לעבוד עד שעברת את הפינה. אוה. עשית את זה בצורה חכמה, די מודעת. כן. לא ידעתי את זה. אני לא ידעתי את זה כשעשיתי את זה. בגלל זה הוא נקרא דם דם דו. רגע. דם דם דו, what a דם דם דו. אוקיי, אז מה שדם דם יעשה, דם דו יעשה, זה הוא כן יצעד אל מול כולם, ינסה להטיל את האלדריץ' בלאסט שלו, טניה תסתכל עליו ותצעק עליו, you are so stupid. You are in a cone of anti-magic. ובתגובה מה שהוא יעשה זה, האם בכלל יש לי דברים שהם ranged? רגע, יש לי light crossbow. Always carry a light crossbow. תמיד, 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 סלינג או crossbow. If you don't have a lightsaber, use a light crossbow. תגיד לי, מה המרחק שלי מזה נתר באמת? בוא נדע אותם. אבל 24 לא פגע בו. 85 וכן, הוא מאחורי ג'ונגל קטן שעצרתם. כן. טוב. מיסטר בגבי, here we come. Where is my crossbow? Like crossbow. Where is my crossbow? Do this. אתה מכיר את זה שאתה כאילו מקבל איזה הרפתקה בערך לשחק עם דמות אז אתה לא יודע לגמרי מה יש לה? היית! אני לא... יופ. אתה שומע את החלק... אני אדבר בצידה רגע. את טניה.
דניה. דניה יכול לראות שהוא פשוט מחזיק את הרוד שלו והוא כזה זוהר with eldritch energies, ואז הוא נכנס לתוך המסדרון והוא מפסיק, ואז הוא עושה המסדרון והוא חוזר. טניה תזרוק עליו חץ ותעשה את הקונסייב שלה. אז הנה החץ. שולבור. סבמית. 18 פוגע, המון נזק, קונסייב. אז היא תעבור לשבת על לוסה ותטיל את הקונסייב שלה. חשבתי לרגע שהיא הצליחה, זה בכלל היה של הבחור. כן. של ערן. הצליחה. 19! No longer blinded. No longer blinded. למי שייך היצור הזה פה? שלי, שלי, אני עובד על זה. הוא גם צריך קונסייב, לא? כן, כן. טוב, קובי אומר, קובי צועק, טניה, את כנראה הכי חכמה להשתמש בזה, תקן דבק בתוך האוכף של רומש. אנחנו רוצים קודם כל שהם ייכנסו והוא עושה קפיצה בגלגול לכאן ועירה שלושה חצים עם דראו פויזן על זלטר. אוקיי. אני מראש אומר, הוא משתמש בשלושה עם דראו פויזן לפני שהוא יודע אם זה פוגע או לא. 1, 2, 3 בבקשה תפגעו. אוקיי, מה עושה הדרופ? מה עושה הדרופ פויזן? Paralyzed, 1d4 hours. לא, סייב. This is a concept. פויזן פור 1 hour. אם נכשלת ביותר מ-5, אתה unconscious. עד שאתה לוקח, חוטף נזק או לא, בגלל זה היה יותר חכם לעשות רווח בין החצים, אבל רציתי את הבום בום בום. אוקיי, הראשון פוגע, מוריד לו 23, השני נתזים מהקסקסים שלו, ואז הוא יעשה קונסייב. אל תיקשל בזה עכשיו, אל תיקשל בזה עכשיו. תיקשל בזה עכשיו מ-5. באמת? תתבייש לך ערן. רגע, אם השלישי לא פגע הייתי רוצה להשתמש בזה בזה, באינסטריישן, ברדיק אינסטריישן. אוקיי, אז גוגל ברדיק אינסטריישן. זה D8 נכון? כן. 25 כן פגע. 25 פוגע. אז עוד 18. אני רק רוצה לומר, אם אתה צריך לרמות כדי שלא גנב מסכן שעשה פור לייף צ'וייסס יהרוג לך את האפיק ביהולדר שלך, תעשה את זה. לא, לא, אני קבעתי את הקרב מראש, הקרב מראש תוכנן להיות קשה אבל אפשרי, ואנחנו משחקים את זה איך שמשחק. ערן, יש חשיבות יותר גבוהה ללא לעודד התנהגות כזאת. אני בצורה מודעת בחרתי לעשות משהו טיפשי. אוקיי, חכה רגע. לא מסכים, אני צריך ליהנות מזה, כי זה משעשע כל מה שקורה כאן. אני כל כך רואה אותו דופק לעצמו חץ מורעל ברגל בטעות. יש לי פויזן ארקיץ. אף אחד לא יודע כי זה בתוך ענן עשן וחצים עוברים מעליו מיד מורס. כי הוא תוך חלק. אני צריך לדאוג משהו לגבי הביהולדר. וואלה, יש יותר ב-18 אייסי. ברגיל. אוקיי. הוא חייב לראות את המטרה שלו בשביל איי-ריי, זאת אומרת שהוא לא יכול סתם לטרגט את קובי אם הוא מתוך זה. אוקיי. סבבה. כן, השיין לא קסום. רק רגע. אפשר כאילו לחשוב שהקובלד התכונן להילחם בביונדרים, הוא הוכשר כל החיים שלו להילחם בביונדרס. All his life purpose. כן, דולפין החיים שלו. יש לו פרופישנסי בזה.
כן, שהוא היה צעיר מאוד לפני שנתיים, בגיל 4, במקום עוד. אירן, כשאתה שמו לנו בהולדר, אתה משתמש בסטטים של מאט מרסר, נכון? מה זאת אומרת הסטטים של מאט מרסר? פי 8 HP? דימוניק פוזס בהולדר. לא. לא, השני לא היה דימוניק פוזס. זה לא קבר. איזה שני? היו שניים. בביצה. בביצה עם השריון של מלכת פאוור. כן? לא זוכר את זה. לא, אני לא לוקח מפצות ומכפיל להם את ה-HP, אתם לא שבעה שחקנים. אוקיי, אז אתה רואה שאנטי מג'יקון לא עובד שם, אז הוא יסובב את העין שלו לכיוון קצת אחר, ו... רגע, זה אקשן בשבילו, כן, זה אקשן בשבילו. צריך לדעת רק אם הוא מבטא לי את הציון הקסום שאני ידע לומר לך, לדעת מה ה-AC שלי איתו. הוא יזוז לפה ויפנה, כן, באמת הוא יפנה את האנטי מג'יקון שלו לכיוון האשן הזה, כי הוא יודע שאתה בפנים, ובינתיים הוא פשוט יראה איי רייז על מה שהוא רואה. אז... אני בפנים, בכל מקרה. הוא רואה בור, הוא רואה רומש, הוא רואה ינשוף והוא רואה ג'ני. אז לפי הסדר הזה, 1 כופה 4, 3 פעמים. יש לנו קאבר מהצמחים. בהתייחס לדברים מסוימים, כן. אבל זה לא קאבר של הצלון. הילד שלו זה סייב. זה איי רייז, זה תלוי בסייב. כן. אם יש קאבר, אתה פשוט רוצה לעשות דברים שהם לא דק סייב, והם לא אטאק. כן. אוקיי, אז רומש, בור ואז ג'ני. אוקיי. איזה הצלה? רומש חוטף את מטרה... איירי אחד, בונג, זה וויזדום סייב, אז פשוט שוטף אותך באורס גלגל וגלגל וויזדום סייב. אני חושב שיש לך 1d8. שאני הולך להשתמש בו. כנראה. כן, לא, אני אומר, אני הולך להשתמש בו, אני אעשה את הזריקה ואז אני מוסיף d8. אתה כבר מכריז, אוקיי. אני כבר מכריז, יש לי מינוס 2. אני מוסיף את ה-D8. נשמע יעיל. סליחה, השתמשתי בקרן הלא נכונה. מה? ערן. גלגל כזה גבוה. לא, הסייב שלך נחשב, אבל ה-I-Ray זה זאת. זה עדיין... זה דקסטריטי סייב, אז אתה מקבל על זה פלוס 5. אתה מצליח? אז תשמור את האינספיריישן שלך, לא השתמשת בה והצלחת בגלגול. מעולה. אז אין פה שום דבר חוץ מזה. נכון? אין שום דבר על סקסס. אני פשוט צוחק עליו ואומר, אי אפשר להעט אותי. איי ריי שני על דוב. אור. חזיר. 2. פונק. קון סייב מהחזיר. קון סייב מהחזיר. דווקא קון סייב? למה דווקא קון אמור להיות לו טוב? למה הוא יעס? זה חזק שלו, כן. הוא עושה את העבודה גם ככה. יואל, תראה מה זה. פשוט נשאר בו בקור. לא, הוא בסדר גמור. אפילו על חזיר הוא לא מצליח להשאיר. עכשיו דיסיניגרייט על ג'ני. לא, איי ריי 2. לא, זה סוג כפול. אז 10. אופס. שמונה זה דיסינגרייט, לא? מה זה עשר? דפרי. וואו! נו, ראית? לא דפרי. אבל איי, אבל יואל, יש לך 13 וקאבר פלוס 5 לדקסייב. כן, יש לך פלוס 5 לדקסייב. אוו שיט. 16 דקס? כן. אני מקווה שאני אצליח להעיף אותו. אתה צריך 11. למה רשום פה פעמיים הדמג'? זה בטעות, אני... זה שתי דקונים שלי הם משתמשים במה שכתוב בפנים. אז להשתמש ב-73? כן. סבבה. יאללה, יואל. זה גם פסום, אז אתה ביתרון. לא! רגע, זה קסום! לא, ביתרון! זה קסום, יואנטי! יואל! אתה אומר שיש לך מזה קזיסטנס, לא? לא משנה. האם אתה רוצה להשתמש ב... רגע, אין לך שום אינספיריישן, נכון? אין לי אינספיריישן.
אז... האם אתה רוצה להשתמש בוויש? שאין לך... אני חושב שג'ני is disintegrated. לא, זה... מטה, דף ריי! שני דברים שונים. לא, אבל רשום שם, אם המטרה... אבל, זה 73, אז לא משנה מה, she's dead. She's dead. Target, לא, the target die. לא, the target die, רשום. The target is dead. כן, אבל אפשר להפיות אותך. אין מישהו שפה יכולת החייאה. לא עושה. אני למדתי CPR באקדמיה... אני למדתי CPR באקדמיה לקטורים. טוב, לא סבא. רואה שג'ני הושמדה בתור. פשוט מה שראיתם זה, מה שראיתם זה דרך אולי מה שלא שראתה, זה פשוט קרן שחורה, פשוט בום, פעימה לכיוון ג'ני, וג'ני כזה ונופלת, כאילו חטפה התקף לב נטו. שאלה אחת לפני זה, האם האנטי מג'יק עובד פה? לא, הוא בכוונה יסוף אותו לכיוון אחר. אוקיי, אז שפוגע בג'ני היא הופכת לצבע, להציץ עם צמח נבול. מה? It's a wild magic creature, so... אוקיי. איך מחיים דבר כזה? אוקיי, מה לא עושה עכשיו? Greater restoration בו זמנית. חבר'ה, בוא נעוף מפה. אני לא חושבת שאנחנו בנויים לזה. רגע. יפ. וזורק לפה. כן. לא עושה, אפשר לחשוב שאף פעם לא ראית בן אדם מתפורר לך מול העיניים. את הפטפת השן. תחילת אורך רק... Wait with it! Wait with it! Too late! לא, בסדר, אבסולוטי, too late. לא, אתה טועה, אתה צועק לי לחכות, אני אחכה, אבל... לא, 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 אני לא. לאיפה? עשית, אמרת עשית. לפה. פה. על מספר 2? החזיר גם אמור להיעלם אם אני מת. So... לא, הוא לא אמור להיעלם. לא, אני רוצה על מספר 4. על מספר 4. זה עדיין שם, יואל. רק שאף אחד לא מביא לו פקודות. מתחת, כאילו, פגיעה אחת מתחת ל-4. יש לנו עכשיו... לא רוצה לזרוק עליו, אבל כאילו רוצה פשוט לדאוג שיהיה שם. כמה זמן לוקח לרימון השן הזה לפעול? בתחילת סיבוב הבא שלי. הבנתי. אז... אז איבדנו חבר צוות ויש חזיר משתולל עכשיו. נגיד, ככה בערך. כן, מחדתי את החזיר כנראה בטוב. תגיע לפה, או שזה הסוף שלך. תחזיר את החזיר. אני לא יכול. חזיר. רגע. ואני, אני לא רואה, אני, רגע. רואה אותך? הנה, חזיר. לא. חזיר. למה זה הכל שחור? לא. וואו. מה קרה? אי, אין לך סיכוי. טוב, יש עוד דלת מהמקום הזה, אז אני מציע לך לברוח משם. אתם כן מצאתם חדר שבו יש מדרגות שעולות למעלה, עד כמה שאתם יכולים לראות. אני לא זוכר איפה זה, למעלה או למטה. זה... זה בחדר עם העיניים. אז למעלה. אני אומר לכולם, אוקיי חבר'ה, עפים מפה, we are not ready! מה... I'm very strong! אוקיי, אז לא עושה פשוט עפה לפה? היי, תקחי את הגופה שלי, החתיכת פטר. לא, אני מאוחר מדי, כבר עפתי לשם. אין כבר רומא שיקח גופה. רגע, אם לא עושה אפה, אין לה הרבה יותר תנועה מזה? לא, בגלל שכאילו הגעתי, הייתי פה, אחד, כאילו הייתי פה, נו מה יש לזה? פה, אחד, הגעתי לפה, 15, כאילו זה היה 20, סליחה, זה 15 תנועה, נכון? ואז כן, משהו כמו זה 50. אבל אני רוצה כאילו להגיע לפה כדי לא לברוח יותר מדי רחוק. אוקיי. ג'ני is dead. אני אתרד בדרך. החזיר עדיין עיוור שלו? אני אתרד בדרך. החזיר not under control of anything. אבל יש לו רעות. יש לו רעות שתוקפים אותו, והוא תקוע שם. כן, גם יש דבר שתוקפים פה, וגם אנחנו באמצע השן, אז הכל מוסתר, אז... לא, השן עדיין לא התחיל. זורק לי את הדבר הזה לצ'אט שוב. אני זורק. אני זורק, רגע. האות אס. סמוק.
action, throw grenade, blah blah blah, on one round after. Aha. כן, אמרנו, עדיין לא התחיל. אוקיי, אז בגבר יכול לראות והוא מרביץ לבור. מה ה... מה ה-IC שלו? לא עד כדי כך גבוה. אבל כנראה שיותר מ-10. 12. אז בגבר מחטיא. בגבר שני מצליח לצ... אם זה התור של ג'ני, הבגבר יחזיר, הבור יחזיר. אז תחזיר. Now you hit it. לא, 14 זה לא מספיק. בגבר שני יוצא מהסבך ומרביס לחזיר שוב. ועושה נוראי. בגבר מצליח להתקרב. באמת, הוא, שני אלה ינסו לעזור אחד לשני לצאת מהסבך הזה והם יגלו אתלטיקס. אמרנו DC 20, אז הם רבים עם הסטיקי סאבסטנס עדיין, וגם השניים פה למעלה ינסו לצאת מזה. לא. ו... כן, אוקיי, מספר 5 צריך לשחרר מספר 3 מהדבק. ואז הוא עושה צעד ועוד צעד. לא, הוא עושה צעד אחד, סליחה. עבודת צוות, זה מה שזה. בנדיט אחד ינסה להשתחרר מהדבר הזה ולא הצליח, והוא לא הצליח, והוא לא הצליח, והשני מנסה להרביץ לסבך שוב. או, עושים נזק. אני חושב שאולי קבענו את ההיט פוינטס גבוה מדי. קבעת את זה לפי המטיל, זה הגיוני. אני חושב שצריך להיות... אולי לקחות את האנדד מינטאור, היה לקחות את זה בתור. עם מה? האנדד מינוטאור דוגמה היה חותך את זה בתור. תור, יש לו שתי מתקפות אם אני זוכר, לא נכון? אני לא זוכר. היה חותך בתור. יש פה עוד בנדיט שמנסה לחתוך את זה ועושה לזה שתי נזק. סליחה, זה... אין נזק. חמישה ינסו לראות בקובי איפה שהם לא רואים אותו. תן לי פלוס בואו 11, 6, 9, 5, 16. גם בלי היתרון הם לא פוגעים, גם עם יתרון הם לא היו פוגעים. בסוף תורם, כי נזכרתי סוף סוף, זנתר יירה איי-ריי על הבור. 5, שהבור יעשה לי וויזדום סייב. זה בור חכם. מה זה משתנה או שזה רנדומלי? לול. יאללה, אני חושב שזה פשוט הדמויות שלך. כאילו הבור הולך לא טוב. אוקיי, טוב רומש. אוקיי. יול, אתה צריך לשחק בור בפעם הבאה. תשכח את הציץ. אוקיי, הפעם אני לא... לא עולה על הבור כי אני לא רוצה לבזבז תנועה, אז אני אתקוף בדיסאדוונטג' את... רגע, אני רק זז לכאן לראות מה החיים של 3, אוקיי, בערך אותו דבר, של 6. טוב, אז אני תוקף פעמיים את 6, אתקוף בדיסאדוונטג' גלייב חתה כן ו... מה? לא, אתה מדבר, אני דיברתי לעצמי. אוקיי. בונוס אקשן גם בדיסאדוונטג'. לא. למה בונוס? תרים את הרציץ! אתה מבזבז את כל האקשן שלך לא יכולה לעשות כלום! אתה מבזבז את כל האקשן שלך על לא להרים הציץ! זה לא בסדר! בדיוק! לגמרי. טוב, בכל מקרה אני עשיתי את הדבר הזה ואני חוזר חזרה עד לכאן ואני אומר... אוקיי חבר'ה, מה התוכנית?
מכיוון שנראה לי כולם יצאו למטווח, אז זנתר יראה עוד איי-ריי על הבור. כן, שכי גרוע, אני ארים את הציץ בו. שלוש. אין לי וויזדום סייב. יאללה יואי, לא עוד 20. עוד מעט 20. Oh, Bor is frightened. איזה אפקט. שזה מאוד מוזר, כי אני הייתי בטוח שהוא כבר משוחק. כן. דמדו. טוב, כן, בור שהוא כוחק, כל החברים עזבו אותו. תוכנית היא לברוח. עידן עדיין באשתק. עדיין במיוט. והנה, עידן יצא מהטול. הוא עוד רגע מתחבר, כמו שהוא... דן has left the chat. לא יודעת. היי, אני מיוט. אוקיי. דמדו פונה לרומש. הוא אומר לו... רומש! ג'ני, תרים אותה. זה חשוב. דמדו... יעשה צעד לפה. יסתכל למוות בעיניים ויצעק לכיוונו, אתה עושה טעות. אנחנו פה כדי להציל אותך from your treacherous minions. You should be killing them. ובמקום לעשות deception, אני עשה את זה. אוקיי, זה wisdom save DC 17, אם אני זוכר נכון. אוקיי. יש לך איזה פיצ'ר של הפיי גם, שיכול לעזור לך, לא? באמת? פיי וורלוק. כן, אני צריך להיות פיזית צמוד אליו, אז לא. אני אגיד לך מה קורה עם זה בתורו. נהדר. ואז אני מסתכל על לוסה ואומר, חד משמעית. 1, 2, 3, 4. רגע, יש לי יותר תנועה. אני צריך אבל לדעת כמה יותר תנועה. רגע, 1, 2, 3, 4, 5, אז 6. תגיד את 6? 1, 2, 3, 4, 5, לא, הנה, 6. טניה לא מקשיבה לי. טניה אף פעם לא מקשיבה לי. טניה תסתכל על ג'ני, תגיד, I'm not leaving this shiny stick behind. תלך, תרים את השיני סטיק, ותתחיל לברוח לבו. כמה תנועה יש לטניה? 20. 20? לספרייט אמורים להיות 20, כן, משהו. הבנתי. אז היא הייתה כאן? אחד להרים, שתיים, שתיים. ככה גם אנחנו, יואל. קדמת. וזה היה תורי. זה. קובי צועק מהשן. חבר'ה. הטקטיקה הסודית להוביל אותו עם הקודקס ועושה דש וכאן פשוט דבר טוב לכאן ועושה דש טקטיקה סודית להוביל אבל קודם דש רגע, הוא יצא מהדלת השנייה. אין כאן גובלינים, הם ברחו מזמן. הלו? ייי, איבדתי את כולם ואיבדתי את הקישור לאינטרנט. הלו? עכשיו אם יש איזה מושג שאומר בקלות את מה שאני מנסה לומר. רגע, חזרתי? כאילו... חזרתי. אוקיי. כן, אתה פה. מה דנדו עשה? באמת? כן. וואו. אוקיי, זה הולך ככה.
פשוט תגיד לי. דם דיטיב את הסג'סטיין וברח, טניה לא מוכנה להשאיר את השייני סטאף מאחורה, אז היא הרימה את השייני סטאף והתחילה גם לברוח. ודם דו צעק לצוות, stop attacking our leader Xanathar, עם קריצה לכיוון כל שאר הצוות שאיכשהו רואה אותו. וללוסה הוא אומר, I need plants, I need plants, plants. וממשיך לרוץ. רגע, אריל, אם הם לא פה, אז הייתי זז לך לכאן. שוב, מה קורה? זה שיבות לכם. לך, נראה לי. רגע. זה כל מה שהוא עשה. אוקיי. מה קובי עשה? קובי עשה דש לפה. אני ראיתי קודם גובלינים, אז לא הגעתי לכאן, אבל עכשיו מחקת אותם, אז אני כן אגיע לשם. כן, אוקיי. אמרתי, אתה לא רואה שם גובלינים, כי הם ברחו מזמן. סבבה. אז אני פשוט עשה דש לשם, הוא אומר, הוא צעק. הוא הלך עם זה לכאן. הוא יוצא לכאן, הוא מסתכל, הוא רואה שהחברים שלו לא שם, הוא צעק, חבר'ה, אתה צודק, להוביל אותו למלכודת, וטס לדש. כן, אוקיי. אני כבר רגליים ממש. אני רק אגיד שכשקובי יוצא לשם... אוקיי. דבר שני, יש מסדרון שככה גדול מתעכל, ואתה רואה שהוא יוצא לאיזשהו כיוון מצד דרום, ויש לו יציאה גם פה ישר, פה יש דלת, והוא מתעכל עוד לכיוון צפון שם. ויש פה עמודים באמצע שמחזיקים את את המקום. המסדרון הזה נראה לי מוכר, אני יודע לאיפה הוא הולך. כנראה. היינו בדלת הסודית. כן, וגם פה העמודים פשוט מלאים בעיניים שנראים כאילו הם עוקבים אחריך. אוקיי. זנתר. אני תוהה מה יותר מעצבן אותו. הוא מבין שהוא צריך להיכנע. זה מה שאני חושב שקורה כאן עכשיו. נגד המחפים האמיתיים. אני מבין למה, אני מבין למה זה מעצבן אותו, כי הוא רואה מיניינים שלא מצליחים להתקדם לשום מקום. האלה שהוא רדף עליכם ברחו, והיחיד שהוא הרג, הפך להציץ. אז כאילו, מגני! אני חושב שפשוט הוא... כן, הוא פשוט ידחוף את ה... בגלל שהוא לא לדבר את השפה שלהם, הם לא מבינים אותו, והוא פשוט מעוצבן כרגע, הוא פשוט דוחף את כל המיניאנס, את כל הבנדס לכיוון הזה, שירדפו אחרי קובי. כן, בהצלחה לתפוס את קובי. בהצלחה לפגוע, אם תופסים. ונראה לי שזה... לא, פשוט הוא מסתכל לכיוון הזה, אז הוא דוחף את כולם לשם, בינתיים הוא יראה פשוט איי רייז על הבור. אוף. לא נורא. בור, לא! הוא יחזיק אותנו כל כך... גם, כזה פעימה של אנרגיה שחורה ופשוט ככה... צ'ינג! הוא מת. וואו. הוא מתחיל להרגיש כמו מה שקרה אחרי שטנוס עשה ככה. הוא נעלם כשהוא מת? נראה לי שכן. הוא מאג'יק אייטם, אז כן. אוקיי, אז... אוף, נעלם. ו... זה כל מה שהוא עושה בתורו, לא עושה. טוב, שנייה. בוא נראה. אה, התעלות בבעלי חיים. אוקיי, נחמד. וואי, ג'נתר, לא. טוב! בואי נהנה. נראה לי יהיה כיף. אני רואה אם ג'נתר מסתכל לכיוון שלי? אתה רואה כל העיניים, הראש עצמו מופנה לכיוון, הוא תכנית עם הגב אלייך, אבל כל העיניים מסתכל לכיוון הזה. סבבה, נהדר. מקווה שיהיה בסדר. היא מתחילה לנגן
ומתחילה מפה. רגע, היפנוטיק פאטרן זה חפיפות קיוב. איפה? זהו, אני צריך לצייר. אני חושב שזה הגודל, אתה יכול... משהו כזה אני חושב, אני יכול? לא. רגע, זה הולך. thirty foot cube זה וזה, כן, thirty foot cube. אוקיי, זה כאן נחשב, אני יכול לפגוע באלה? כן. אם אני מתחיל? כן. אז אני מנגן, עושה את זה, בבקשה, כריזמה סייב, דיסאדוונטג' כולם. למה זה דיסאדוונטג'? כי אני מנגן, זה צ'ארם. אינסטרומנט אוף דה בארד. אוקיי. וויזדום סייב, DC 16. אוקיי, בוא נתחיל לבאגברז. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. אז... מספר 1, צ'ארמד. הוא נופל על הרצפה. הוא לא נופל על הרצפה, הוא פשוט... הוא פשוט... פשוט דייזד כזה. הוא פשוט... אוקיי, זהו. כן, משהו כזה. איך אני אסמל את זה? אני אסמל דבר כזה. נומי, נומי, ילדתי. יהיה ככה. מספר... ממש עיגול כזה. מספר 2, נכשל. מספר 3. נכשל, מספר 4, נכשל, מספר 5, נכשל, ו-6, נכשל. They're all based. יופי. נראה לי שלערן יש כאילו איזה דוגל כזה של... הוא יכול לשים כאילו kicking their asses או totally losing. כרגע שם אותו על totally losing. 1, 2, 3, 4 ו-5 wisdom save. נכשל. כולם מעולפים, אף אחד לא רוקב אחרי. נכשל. הצליח. לא, בחיסרון. אה, נכון. נכון, אוקיי. הכל בחיסרון, אז גם הוא נכשל. אז איך בדיוק הם אמורים להצליח בדבר כזה? הם לא. בדיוק, בדיוק, הם לא. למה זה לא הייתה מכת הפתיחה? כן, זה שאלה מעולה. זה כמו לראות את הפאוור ריינג'רס שמרכיבים את המגזורד בסוף. רגע, רגע. למה לא הרכבת את המגזורד על ההתחלה? אתה שאלת שאלה מאוד לגיטימית, למה זה לא היה מכת פתיחה? ומכל האנשים בקבוצה שחר הוא זה שנה ואמר באמת למה? אני לא מבין את זה. הסיבה שזה לא הייתה מכת הפתיחה, שנראה לנו הרבה יותר מגניב לעשות מלא צמחים. רצינו לגדל... אמרנו נצליח. באנו לבית של זנתר, אבל התחלנו לגדל לו גינה. כן. אוקיי, בגברס לא משחקים? בגברס לא משחקים? אז לא שרה. פה, יש לה עוד 40 פיט עם המטטה. בנדיט בא לפה, רואה קובי ונשאר שם אני מניח. רק שתדע עידן, אם הייתי מטיל לחשים, הדבר הראשון שהייתי עושה זה היוי, כן, עם נזק, אבל אני לא מטיל לחשים. טוב, זה ממש אתה רוצה לקרב הזה, אתה רוצה דיסק. פור רומש. כן, כן, קיצר, אז אני הולך לכאן, אני צועק לכיוון המסדרון. אני אתן להציץ את זה גישה כדי שיוכל לראות משהו. כן. אוקיי. אתה יודע, זה הזמן שבו אני שואל את עצמי, למה לא אפשרנו לקובי לשחק דמות בלי רגליים? נכון. לגמרי. טוב, אני מסתכל עם מסדרון, אני פשוט צועק לשם קובי, אנחנו נסוגים, ניפגש
ביציאה או משהו כזה. אתה לא יודע איך הקרב הזה יסתיים. קובי צריכה, סוגי, אמרתי לך, התוכנית הסודית להוביל אותו למלכודת. נתתי גם לך גישה להציץ. אין מלכודת, ואני מכניס את הציץ לכיס. רומש, תפסיק מגרף את הסודות שלנו. רומש, יש אינטליג'נס. אוקיי, ולאן הוא הולך? והוא ממשיך לשים את העציץ בכיס, זה אקשן או שזה פרי אקשן? להרים את העציץ וכל זה זה אקשן. שיהיה, אז קיצר זה אקשן, אז יש לי עוד קצת מובמנט, ואם הייתי צריך, הייתי יכול להרים אותו כשאני כאן. כן, זה בסדר. אני ממשיך. 40 פיט. אוקיי, אני ממשיך את כל ה-40 עד לכאן. איראן. כן. לא שמתי לב, אבל יש סיכוי שאני יכול לעצור ליד דמדו במקום ולהגיד לו לעלות? רק להגיד, לא שהוא באמת יעלה. כן, אני אגס. גם משם אפשר להגיד. לא, פשוט אני מעדיף שהוא ירוץ כאילו אליי וזה בתור שלי. כמו שאמרתי, גם משם אפשר להגיד. כן, אבל הייתי רוצה שהוא יעצור ויעלה איתי. אוקיי. בגלל זה. מה אתה צועק לו? לא הבנתי. שתעלה על המטטה. יואל. כן. אתה פספסת פרט שאני רוצה להתעכב עליו. לא עשיתי לה היפנוטיק פאטרן והצליחה לפגוע במלא אנשים. היא די נטרלה את כל הכוח המתקדם נגדכם. 11. למה זאת לא הייתה, ערן שאל למה זאת לא הייתה מכת הפתיחה שלכם, ואז שחר אמר כן, למה זאת לא הייתה מכת הפתיחה? מה? אני לא מבין מה... כי הקרב התחיל כי רומש הסתער על זנתר וניסה לי לדקור אותו. נכון. בסדר, זה יכול להיות... בסדר, אבל זה לא משהו שרומש יכול לעשות. אחרי שרומש עשה את זה, היה אפשר לעשות את זה, כן? לא! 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 ממש לא! כן! כן! לא! ממש היה צריך להישאר מאחורה, וכל מה שמגיע להרוג אותו, לא לרוץ קדימה! אבל זה לא... אבל הבחנה מטופשת... אבל זה לא משנה. לא, שנייה, אני חייב לשאול. תחילת הקרב, הבעיה הייתה שזנתר... חבר'ה. לא, אני חייב לשאול שאלה אחת. הוא מסתכל על הזירה. אני חייב לשאול שאלה אחת, לשחר באמת. אוקיי. נגיד והצערת, נגיד וזה אפילו היה זנתר האמיתי, נגיד ופגעת, נגיד עשית מקסימום נזק. אז מה? אז הייתי ממשיך לתקוף אותו. עד שהוא עולה. הוא היה מחליט את ג'ני כרגע ב... להיסחב. אף אחד מהדמויות שלנו לא יכול לסחוב אותו. הוא הייצור היחיד שלא יכול להיסחב מפה אם הוא מת. אני אגיד את זה ככה, אם הוא היה נדבק, קובי היה מתחנן עליו שיעשה גרפל וזורק רימון עשן, כי נשיפה של ביולדר זה הרבה פחות מעיניים. לא, אני מתחשב שנגיד והיית עושה, נגיד והיית עושה הכל ופוגע הכל ועושה מקסימום נזק, היית עושה מה, 40, אולי 50 נזק בסיוב אחד? זה נראה לך, מוריד אותו? ברור שלא, אבל אחר כך כאילו נותן לו עוד מכה ועוד מכה. לא, אחר כך היית מת, והיינו משאירים אותך בתור גבייה של סוס, ואולי עושים ממך דבק אחר כך. אין לנו רוצה ללחם. כן, צריך להסתער קודם. מה דמדו עושה? אוקיי, דמדו, קודם כל טניה עושה את דרכה אל דמדו והיא אומרת לו This is a very shiny wand, we're keeping it. שתיים, היא אומרת ג'ני also had a luck stone, it didn't work for her. היא אומרת דם דם רן רן דם דם רן, ומה שדם דם יעשה, דם דו יעשה, זה יעלה על המטטה של אוסף. יותר נכון, הוא יגרור את המטטה של אוסף איתו כמה שהוא יכול קדימה, ובסוף הוא יעלה על המטטה של אוסף, אז לא עושה בו קדימה. כן, גם הוא שדד את אותו. בסדר. לא, לא, את שני הפריטים הבאמת טובים הוא השאיר מאחורה, אבל בסדר. יש clock of displacement ובאג אוף טריקס. אני קראתי מה יש לך, וזאת טניה. היא לא חושבת מה יהיה טוב לדמדו. אין שום קשר בין הרצות. אבל באג אוף טריקס? עכשיו מעניין אותי,
האם אלם, או אם רוצה לשאול, קובי, זוכר מספיק את המבנה של המקום הזה כדי לדעת איפה היציאה? רגע, רגע, רגע. היה דבר אחרון שרציתי לזכור לצעוק. הוא צועק לרומש. The smoke grenades. Dump them behind you as you run. Dump them? הוא 19 intelligence, חבר'ה. הוא כן חכם. פשוט... לא תמיד ולא ליד טניה, כאילו לא בהשוואה לטניה, אבל כאילו תדאג למסך השן מאחורינו as we run. זהו, זה היה טוב. אין אף אחד, כי אני חושב שיש מישהו מאחורינו חוץ מזנתר. A, I don't know that. B, do you want Xanathar to have a clear line of sight on you? הבעיה שלי זה רק הקון שלו, האמת. כל השאר אנחנו בורחים. אני לא חושב שהוא מאוד מהיר. מה קובי עושה? אין לו רגליים. שנייה. חשבתי שעדיין קיים לי הזה. אני... זה הגודל המתאים? לא, רגע. האמת שתאורטי, רגע, רגע. היה לי עוד תנועה קדימה, כי זה... לא עשיתי אקשן, אז בוא ניקח עוד איזה שלושה צעדים קדימה, בבקשה. אוקיי. מה זה העיגולים האלו? לא עושה. צוואר אחד כזה. אוקיי, מה זה? איפוץ. קובי יעשה דבר כזה. הוא רץ לפה. ויעשה עוד 10 לכאן. רגע, אתה קצת פוטנטי? כן. בזמן שהוא רץ, הוא צועק. Xanathar, שים לקן תואר שהוא בטוח שהוא מינוטר, יש לנו מלכודת ואנחנו מבילים אותך אליהם. אחד פגע, לא, שניים פגעו, כי אחד פוגע, מוריד את הדיספלייסמנט ואז השני פוגע. סבבה, אז 13 נזק. 13 נזק. יש, הם עשו נזק. אתה יודע מה? בשבילך, אני אפילו אעשה משהו מיוחד עכשיו. אוקיי. אז מה זה העיגול? רגע, אני מצטער, הורדתי את החיים. עוד פעם, זה טנגל פוט זה, דקסטריטי סייב 15. אוקיי, נקרא להם כחול 1, כחול 2, כחול 3, 4 ו-5. אקסטריטי סייב 15. כן. אחד מצליח. בבא. שתיים מצליח. שלוש מצליח. וואו. ארבע מצליח. וחמש. חמש תקוע. ואני מזכיר לך, הוא אמר, נתן, אל תקשיב לקנטור שבטוח שהוא אומר אותה, יש מלכודת בדרך. וכן, אירל, אני זוכר שפה יש את הדלת הסודית, ואני זוכר שלאיפה הדלת הזו מובילה. מצוין. Xanathar עושה מה שXanathar עושה. Xanathar do what Xanathar do. אוקיי. לא עושה? לא עושה. לא עושה. לא עושה. לא עשה, לא איתנו יותר. רגע, זה אתה לא עשה. כן, אני לא עשה. כן. עשת זה, ג'ני לא איתנו יותר. נכון. אבל באתי ברגע. היא כן, היא פשוט עציץ. היא עציץ מת, עציץ שנבל. She's no longer with us. למה זה... אני כבר מתחיל לדמיין אתכם מגיעים ככה חזרה למשרד של בלאקסטאף. מה אמורים לעשות עם זה? רגע, יש... יואל לא קנה את רוב הציוד, יש לו כסף לרזורקשן. אוקיי. בגברים תקועים, בנדיץ האלו תקועים. אני חושב זהב? לא הרבה? או 500? אני חושב שיש לי 500 זהב? הייתי המון להיות. לי יש 200. שירוץ. run, you fools. וככה, wait,
אמרנו זה... אותי הרבה מאוד כסף, צריך לחשב כמה. אמרנו זה אתלטיקס 20, נכון? נכון. הוא תקוע. וואלה, הם משאירים חברים שלהם תקועים מאחור, הם לא פועלים בקבוצה כמו הבאגברס. ושניים סימיטר עליך? 20 פגע. 20 פוגע, ושניים קרוסבור עליך. Go for it. גם ה-20 פגע. בסוף מוצאים תוצאות נורמליות. אוקיי, זה מה שהם עושים. רומש. אוקיי. לא סתם. מה שאני עושה... דיגדן, דיגדן? לא, אני האמת, אמרתם שיש בג אוף טריקס שם. אז אני אחזור לקחת את הבג אוף טריקס, כי זה יכול להיות הנדי. זה עליה. ויש גם... אוקיי. זה על העצית? כן. אוקיי. מגניב, אז יאללה. אני מניח שהגלימה פשוט, הגלימה מכסה את העציץ? זה הכל עכשיו בפנים? העציץ, יש לו כאילו גלימה תפוסה על העציץ עצמו, יש את הצמח הנובן באמצע עם גלימה סביב, ובתוך האדמה היה את החפצים עצומים. אוקיי, אז יאללה, אני פשוט דופר קדימה. זה לא וויד שייפ, זה מין משהו אחר. וממשיך עד ל... רגע. תשתמשו בווייפוינט, זה כל כך הרבה נוח. כן, זהו. זה פשוט, התמונה הזאת מזכירה לי שגם היום ראיתי מישהו שאמר, ניסיתי לחפש תמונה עם רקע שקוף, רוצה לי תמונה שאומרים עליה שיש רקע שקוף, אבל היא בעצם תמונה עם רקע של משפצות, כאילו יש לזה רקע שקוף. כאילו, what the hell? אוקיי, דם דו עושה עוד משהו? אל תמות! Because nobody will save you. דרך אגב, סתם שתדעו כמה יש על זה? יש 11 רימוני אשן על רומש, שתדעו את המספר. רומש לא רוצה לנצר אותם. רומש עסוק בלדהור רומש עסוק בלדהור קדימה ולצאת ביחד איתכם. זרקו שפמיליאר יכול לזרוק. דמדו יורה אחורה 5 אלדריץ' בלאסט. הסיבה שהוא יורה 5 זה כי הוא לא מכוון, אז אין שום סיבה שמשהו ייפגע. זה פשוט תנסו לדמיין כמו במערב פרוע, שאתה כאילו דואר על הסוס, אבל תוך כדי זה אתה עם הראש קדימה וסתם יורה אחורה. כן, ככה זה. כן, רק שזה אקשן, אז אתה דואר פחות מהר. לא, זה הוא לא סזה, לא סזה. ואתם שומעים את טניה צוחקת על דמנו. רק רגע, בסוף התור של רומש, זנתר יירה איירי? על מי? על מי? על מי? מי יירה נצליח בכל הצלות? תגיד לי. הוא יירה על המיניונים שלו. אצל מי יירה נצליח בכל הצלות? כן, אני לא אתרח עם זה. דמדו עושה עוד משהו? נופ. בסוף התור של דמדו יירה עוד איירי. דמדו הצליח. ונראה שקובי יכול לשמוע צרחות פחד מאחוריו. קובי. קובי יגיד להם stay here. זרוק עליהם עוד אחד? כן, בטח. אני הולך לגבור את כל ההספקה שלי. שנייה. נשארו לי עוד 3 עליי. דק סייב, נכון? כן. 1, נכשל. אני פשוט לא קיבלתי את השני 20 טבעי מקודם. אוי ובוי. 8 שעות שהביולדר. דסטק. ואחרי זה הוא... הוא עושה את הג'וסטרס סיקרט טכניק. אתם יודעים שמי שעשה יותר נזק למיניינים זה יהיה דמדו? בסוף עם סג'סטיין אחד. שניים עדיין מנסים לתקוף אותך? שאני בחיסרון. כן. נחזיר את זה דרך אגב לפעילות. דמדו, ותחשוב ש11 מהם מאולפים, כלומר הוא יכול לסוף תוריד אותם.
בלי להתאמץ, זה כאילו... כן, אבל הנקודה שהרייז הם רנדומליים, אז אני רואה אותם מעולפים וכזה, סלו, שיט, פגל איזה, שיט, סלו, שיט. ובסוף תורו של קובי, זה גם לא עוזר לו, הוא פשוט נדחף החוצה. ואני חושב שאולי קובי רואה אותו מגיע לא, מאחוריו. לא, הוא לא רואה אותי. הוא רואה אותי. אתה רואה אותו? ואז הוא נעלם. הוא כנראה רואה אותי. לא עושה. אוקיי, it's about time. המלכות המיוחדת שלנו שנשמיד את זנתר מתקרבת תמשיך לצרוך את זה בגלל לא עושה תמשיכי כן זה מאוד משכנע בוא נראה אם הם יצליחו אתה אומר משהו מספיק פעמים הוא בסוף אנשים יחשבו שהוא נכון כן במיוחד אם אתה צועק אין עוד מלכות ששמנו ממש כאן עובדת תראה, זה עובד לטראמפ ולביבי. כן. No politics on earth. לא, אף אחד, הם כולם עדיין תקועים. אני מבין שהחמישי מת. איזה חמישי? עד שלמטה פה. לא, הוא לא מת. זנדר לא הצליח להרוג אותו. יצא לו confusion, fear ו-slow. אמרתי לך, אלון. וואו, אז אתה גלגל... בואו נקשיב. לא יכול לסעוד. אוי. טוב, רומש. יופ. זה 60... רגע, יש לי 80. פול ראונדד, אתה? רגע, יש לי 80. אם הוא סדש, יכול לחסות 80, כן. כן. וזה עוד 20, בשביל 80. שאלה אם הוא רוצה לזרוק פסלים בדרך. או רימוני אשן. לא, כי אם אני זורק זה פשוט אקשן ואז אין לי את ה-80, יש לי 40, אז ואין טעם, אנחנו ככה יוצאים מכאן. דמדו עושה עוד משהו? ממשיך לראות אחורה. צ'יו, צ'יו, צ'יו. זה חשוב לראות טוב בזמן שאתה בורח. הוא עושה מופע אורקולי. שיש סיכוי לפגוע באיזה מינוטאור, קנטאור שעובר בדרך. אוקיי, זה כבר לא מצחיק. קובי, ערן, שאלה לי אליך. כשקובי פתח את הדלת הסודית פה, אפשר לפתוח אותה גם מהצד הזה? זאת שאלה מצוינת. זה מה שאתה צריך לבדוק. שאני צריך לבדוק. אוקיי. אז קובי עושה את הדבר החפם. קובי יודע ששם יש דלת סודית. אבל הוא התעסק איתה רק מצד השני. טוב, נו, בסדר. אמרתי שהוא בדק, לא נורא. קובי מנסה את הדלת הזו כשהוא עושה דש. הדלת הזאת נפתחת. ייי! והוא עושה את הדש שלו ואומר... המדריק! צד ימין! דם ימין! אוקיי, אני צריך שאתה... זוז ככה וככה ולכאן וזהו, לא עושה. היי, דמדו עדיין איתי, נכון? כן. אבס הפריקין לוטלי. למה זה כל כך איתי? מה קורה? זה כאילו לא טוען לי את המסך, אז כאילו פשוט תזיז אותי עוד 15 סי קדימה. 15? למה 15? עוד 15. זה לא טען לי, זה ארגן. אוקיי, זה ה-15? לא, אני צריך לעזוב 105 סי קדימה. כן, בריחה. הוא פשוט לא רואה את זה. אני פשוט רואה, לא ניתן לי, אז כאילו, שנייה רגע, אני אנסה עוד פעם, 50, יופי, עכשיו זה ניתן,
ערן, כמה יצא לזנתר? זה 85. מה שיצא לזנתר זה הוא לא מדבר קומן. בדיוק. שם הוא תוקף את המיניינים שלו. כן, עמדו לו בדרך. והם דבילים. אני לא אגיד לך מי תקע אותם בדרך שלו. זאת אומרת, הוא מגיע לצאת, ויש בנדיט תפוס בקורים דביקים בדיוק בדרך, אז הוא מנסה להוציא אותם מהדרך, וזה לא עבד, אז הוא נאלץ to squeeze through. אין freedom of movements? לא יש. אז הוא יכול לעשות squeeze בקלות? לבנדיטס אין. לא, אני אומר, squeeze בקלות הוא יכול לפרידום. אוקיי, חמישה בנדס מנסים להשתחרר. החמישי עוד צריך להציל גם מהקונפיוז'ן. שתיים וחמש הצליחו. למה, 19 לא הצליח? לא. זה 20, זה 20. יואל. למה להשתמש בזה? אז מי שמסתכל על המסך שלי יכול לראות שפשוט ככה שתיים כזה ופשוט ככה מתחיל לזוז בעקבות זה שקובלד שברח וחמש כזה משתחרר מזה ואז הולך צד אחד למטה ונתקע בקיר. רגע, אף אחד מאלה שהצליחו לא הפירד סלוט וזה, נכון? כי אם לא הוא... לא, תביא שזה הזה עם הקונפיוז'ן יורד. טוב, ממש. ממש, קדימה! תק, אני ממשיך לברוח, בוא נראה. זה יהיה 30. באמת שאני אמרו איפה אתה. כן, ו... יאללה. אפילו לא עוזר לחבר שלו. החבר שלי החליט לתקוע את עצמו שם, אני מצטער. אתה חושב שלך מאחוריך למטר. למה לא? ככה. רגע. נכון, קובי, בוא תעלה, הייתי 30 כשהייתי כאן, יאללה, אני מגיע עד לכאן ב-25 ואומר לו שיעלה. אתה יכול לקחת ריאקשן כדי לעלות. אני אקח את הריאקשן. מעולה, אז זה היה 55 ואז יש לי עוד 80. הוא מציע לך מאחורי הקיר אם אתה מתקדם. כן, עד לכאן. לכאן, כן. סבבה, עד לשם. אוקיי, דמדו. אני שמח שהצלחת להימלט. מה? אני יודע. אבל אני צריך לעשות לו אטונמנט, לא? לא. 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 יוזר חדש. יש לך שלושה מהם, כי אתה יוזר חדש. אהבתי את הפידבק של לא, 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 לא. אוקיי, דמדו. רגע, בכמה השתמשת בו כבר? פעמיים הוא השתמש בו. אז יש שם עוד אחד. רק, זה אקשן או בונוס אקשן? זה אקשן. אקשן להשתמש, בונוס אקשן להורות לעיצור מה לעשות. כן. עכשיו, בגלל שאתה על סוס ודואל, who cares? ויצא כבר רץ וג'יינט בור. זה רנדומלי, זה לא... כן. זה רנדומלי בכל מקרה? אתה צריך להגיע ל... אין טעם להשתמש בזה אם אנחנו בורחים, עדיף כבר להשתמש בזה. לא, יש רק... זה לא להשתמש בשביל לעצור יצורים שרודפים אחריך. מה דמדו עושה? פעם נגרר? בשביל להתקיף. דמדו פשוט נגרר או שעושה משהו אחר? לא שומעים אותך. דמדו once out. אוקיי. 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 קובי? קובי באמת יזרוק את ה-Bug of Tricks. גרגל קושפונה? שש. שש. ג'יינט בור. ג'יינט בור. The giant boar lives! והוא זורק את ה-30 פיט ממנו, אז בוא תעצב את הדבר הזה, זורק אותו. 20 פיט. 20 פיט? זורק אותו פה. אוקיי. בשביל מה קובי היינו משתמשים בו בפעם הבאה שאנחנו חוזרים לנקמה? זה מתחדש כל 24 שעות. כן, והוא צועק לו בלוק דה וויל קי. אוקיי. השאלה היא, אבל הדבר הזה קצת עכשיו או לא?
אמרנו שהוא פועל בתורכם, אז אמרת לו בלוק טווי, אז עומד בדרך. כן, לכאן הוא רוצה שהוא יגיע, לחסום את הדרך. אמרת לו לחסום את הדרך, אז עומד בדרך. פונק. אני כל כך רואה את הביודגן. יוגן! אגדות מספרות שהביולדר והחזיר נלחמים עד עצם היום הזה. אגדות מספרות שהמיניינים של המבוך אכלו שני חזירי ג'יינט מבושלים טוב טוב שפתאום נעלמו כשהם פתחו את הבשר. האגדות מספרות שהקסם של דמדו הצליח וכל מיניין שנקלע בדרך של זנתר לתקופה קצרה ראה את הצדק. כשקובי זרוק את הפאזי בול החוצה, הוא רואה פשוט זנתר מתגשם בכניסה לדלת, והוא רואה אתכם מסיט את הקאון קצת הצידה ואז יורה שלוש קרניים על קובי ורומש. מה? למה לנו? למה לא לחזיר? אני חושב שהחזיר הוא כבר הנמסיס שלו. לא אכפת לו מהחזיר. אז אחד על קובי ושניים על רומש. הוא הפעיל את האנטי מאג'יק לפני שהוא הסתכל? כן, אמרתי. הוא מסית את זה הצידה כי הוא רוצה לראות עליכם. I'm a corpse. אז זה לא פועל עליך. מה? אתה אובייקט. הצית, מבחינת פלאפ חשבתי על... ברגע שהיא מתה, אחד מהווילדס יקרה, רנדומלי. אוקיי. אבל אם הוא מפעיל את האנטי מג'יק עכשיו, אז היא חוזרת להיות נצחה. לא, לא, האנטי מג'יק לא... זה קרה, היא עצית עכשיו. אוקיי. זה עכשיו, איך אני מפרש את זה? איזה קרנה היא נראה לי? אוקיי, דבר ראשון על קובי, קרן 6. גיבי, תומי. תעשה סטרנג סייב. אין נחמד להפקיע אתכם חברים. סטרנג? אתה מרגיש משהו מנסה לתפוס אותך ולשלוף אותך מהעוקף, אבל אתה מחזיק. כמו לסטרנג, הוא כזה מנשק את הסקיילס של היד שלו. עוד שתיים על רומש, אז ארבע זה סלואינג. No, don't slow me now. I'm having such a good time. אוקיי, אורייט, סו דקסטריטי סייב. לא רגע, זה בלובי דיסאדוונטג' זה 11, אבל... זה 11, you are slowed. אני אזרוק, רגע, אני אזרוק, יש לי די 8, אבל... אוקיי. יש לך די 8. אתה בטוח שאתה משתמש בו עכשיו? כן, אני משתמש בו עכשיו. זה עכשיו או אף פעם, כנראה? אחד די 8. אוקיי. שלא אמרה לך שאתה אלוף. אוקיי, אז סלו לא עובד, אבל קרן 2 זה פרלייזינג. אוקיי, אולי יסתכלו על זה לזה. קונסטיטושן זה טוב לו! לא לפתוח פה, למ? אני מצטער מר שטן. רק אצלו פה, אין לי שטן לפתוח לו את הפה. אוו, לא. ורומש פשוט קופה במקום. אוקיי, גדמת. זה לא נחמד. לא עושה. אני זזתי את המאפית שלי, אז תעבור. כן, ראיתי. אוקיי. מה הבנדטס עושים? אני חושב שמגיח פה בנדט מאחורי זנתר ויורה על הבור. אני מניח שזה פוגע. שבע, אני בינתיים עושה... עושה את הנזק במקום אחר, אבל... 45 חיים יש לו סך הכל. אני יודע, יש לי את כל ה... 42, לא 45. נשאר לו... יואל, תפסיק ללכת, אתה לא מבין מה אתה מפספס פה. כן. אוקיי, שלושתם עדיין תקועים. בוא נגגל לו וויז סייב, אולי הוא יוצא מאחר הזה. לא, הוא עדיין תקוע. וטוב, רומש. רומש, תגלגל קונסטיטושן סייב בסבתוכה. נו, מה יהיה? פיל סטאק. דמדו. למה אתה בכלל שואל אותי? אתה יודע טוב מאוד מה אני עושה. קובי.
Your mount is frozen. Ribbon Ashan. Shaket. Kobi Omer, leave no horseman behind. וזורק את זה לרגליים שלו ואז הוא פשוט יורד את החבל שרפית מרומש ופשוט מתחיל לנסות לגרור אותו לאחור איך היוצרות התהפכו הוא יכול 10 פיט אז הוא לא, מרן, אני רציתי שזה כאילו יחסום את הראייה אלינו, אבל גם יחסום את זה יחסית, את החלק העליון אתה יודע, כמה שיותר למעלה שיסתיר גם אותה אוקיי כאילו, הקצה התחתון יהיה איפה שאנחנו אבל אתה זרקת על הרגליים, אז שמתי במרכז מתחתיך אני תיקנתי אוקיי, אז אתה גורר אותו 15 פיט הוא ירד מרומש וגורר אותו לפה 10, מה שנשאר לו, לא? אוקיי אתה לא יכול לגרור את רומש! הוא מידיום, אני יכול! לא, זה עניין של מרץ שנהיה לי... למה? כמה הוא שוקל? אני לא יודע, אבל שמתם את כל הציוד, דחפתם... אני יכול למשוך בפעם 120 קילו! הפלייד הרמוך! אני אתן לו לגרור. אני לא חושב שזה... והוא אומר לחזיר... גרפלים! גרפלים? אוקיי, גלגל... רגע, מה כך מסריק עכשיו? שהחזיר ינסה לעשות גרפל לביולדר כן, הוא רוצה שחזיר יבוא לביולדר ינשף באחת מהעיניים אין לי שום בעיה, שינסה באמת לתפוס את אחד העיניים, לקפוץ עליו, לשטח אותו, לא יודע, הוא גדול, אבל אפשר לעשות עם האחת שלו ככה גלגל אתלטיקס לחזיר קדימה, זנתר, גלגל אחד מה שיותר טוב לו זה דקסטריטי אז הוא יעשה דקסטריטי אני רוצה שזה יצליח, זה יתרע אותי הוא נעצר במקום אז מעצבים הוא יראה את כל הארז שלו על החזיר זה מה שקורה כשאתה מזלזל בכוחו של החזיר אתה יודע מה? ואתה תפקת בחזיר שפר הייתי רוצה לבקש שקובי מקבל פאבר מרום אני חושב שאני חושב שזאת כרגע כל כך מעוצבן שהוא נושך את החזיר אני לא, אוקיי, הורדתי לו 20 אילם, אני חושב שאתה לא צריך לקבל סליחה, קובי לא צריך לקבל אתה צריך לקבל וזה אינספיריישן לא עושה אני מבקש שזה אני רק משחק את הדמות זה מה שקובי היה עושה לא עושה ודמנו בחוץ אוקיי, זהו אז לא עושה, אתה עשה החוצה אוקיי, לא עושה ודמנו בחוץ אני אציא אתכם האינישטיב You should, כן בכל מקרה בסוף תור לא עושה זנתר יורה על הדבר המעצבן הזה And I think it kills it תן לי דקסטריטי סייב לבור 20 קמאן הוא נופל שדוד פנדץ עדיין מפגרים כן, הם לא מאוד חכמים לא, אני מתכוון שהם מפגרים מאחורה, הם תקועים בזה אני יודע, I know, זה סטיופד שוק ומה עם הבחור צ'יק הנוסף? עדיין דביל והבנדיט הזה יתקדם לכאן ויראה אל תוך אל תוך האשן 12 מחתיא אני חושב שאחד מכם מרגיש מין כזה פוינק בקצה של השריון שמשהו בקושי נתקע בו רומש גלגל קונסייב עוד קונסייב או
עכשיו אני על הסוס. עכשיו אתה בסדר. כן. אבל בסוף תורך. כן, טוב, עדיף מחור עכשיו. קובי. קובי יעלה על רומש ויראה לכיוון הדלת דיגדון דיגדון את שני הקציב האחרונים שיש לו עם דראו פויזן. הוא מנסה לאיזשהו כיוון ספציפי? לכיוון הדלת, איפה שהוא ראה את הבלוב הענק שחזיר תופס. איפה שהוא ראה זנתר, אוקיי. אחת, שתיים, רגע, זה היריעה הרגילה, אני לא רוצה את ה... אני לא רוצה את השארפ שוטר, אני רוצה את הרגיל שנייה. אחת, שתיים, ו... אחת, רגע, פרסינג? לא ראיתי את השלישי? רגע, רגע, שלחתי את הלא נכון, כמו שאמרתי, זה אמור להיות פלוס 12. אז זה עם עוד 5. אז השני פוגע, ותעשה את השלישי. שלישי יש לי. לא, אמרתי אני רואה שניים עם דראו פויזן. אוקיי. אז כמה הקונסייב? אם הוא משותק, קונסייב 13. אם הוא משותק, הוא לא רוצה לפגוע בו יותר. הוא צריך 8 ומטה והוא משותק. לא. זהו, אין לו דראו פויזן. סבבה. אוקיי. נסדר את הגלגול של הרגיל. אוקיי, הוא נע עוד קצת קדימה ונעלם. בנדיטים מנסים להשתחרר. לא מצליח. לא מצליח. לא מצליח. עדיין דביל. רומש. אוקיי, אני דוהר קדימה ואומר בוא נסתלק מכאן ו... אלא מלכודת רומש והוא דוהר קדימה עד שהוא נתקע בקיר ואז פונה ימינה. כן, בדיוק. זה היה 40. כן, כן. ויאללה עוד טראבול, טראבול, טראפ. יופי. שתקיל אברית נראה את הציץ. כן כן, הציץ שלו לא בשליטתי. קובי? קובי is ready in an action to close this door שרומא שובר. אוקיי. לא רגע, האמת? האמת? קובי יכול תכף לרדת? לא, הוא לא יכול לסגור את הדלת. כן, הוא יעשה ready action. כן, אנחנו אמורים לעבור. כן, שכחתי את העניין. אוקיי, אתם עוברים את הדלת. אני כל כך רואה את הבידור, מסתכל על רומא שאני אומר, אבל למה הוא לא תשליט העציץ? ואתם בורחים החוצה דרך המסדרון הקודם. ומה אתם אומרים לבעלת הפונדק כשאתם יוצאים מהמרתף שלה? להתראות, אנחנו נתראה שוב. וכזה, מה? מי אתם? איך נכנסת משם? מה? גיטרה, רגע, גיטרה! הרעה שלנו, צ'אמפוס. אוקיי. את הקובלד עובר, יוצא על הזה, חץ בגרון למושי. כן. רק בשביל הכיף, רק בשביל הכיף. גלגל, בחיסרון הוצאתי את הגיטרה. וכזה. כן, אוקיי. קאם אגן. נפגש בחיים אחרים, יא חברה. היה לנו קצת בעיות עם זנתאור, ויכוחים, זה, אתה יודע, את הסכמים וזה, אבל אל תדאגי, אל תדאגי, אנחנו נחזור לדבר איתו. אני אומר לזאתי, לא היינו פה. אם מישהו שואל, כולל זנתאור, לא היינו פה. כן, בטח. זה יעבור עכשיו. ועוד משהו, כנראה הולך להיות כועס, אז אולי כדאי לך לשמוע על פרופיל נמוך בזמן הקרוב. קובי אומר, נתראים קצעים אחרים פשוט, זה הכל. See you in another life. טוב, יאללה, ודורי. כשאתם יוצאים מסקלפורט ופוגשים בכוח אפור לשעבר המאחז של אזרוק, מה אתם אומרים להם? אני מביא להם את העצית, יש לכם כאן קלריק. יש הרבה מאוד מטבעות בעצית כנראה לשלם לו. אמור אותך שם את זה 6,000 בערך, יואל. אמור להיות לי הרבה מאוד כסף. ליואל אמורות ב-6,000 פלוס מינוס עוד בעוד זהב בעציץ. אז אני חושב שאחד ממהמר, כן, אני חושב שאני יודע איפה יש אחד, מה אתם רוצים מכהן?
להציץ ולבטל את האפקט. כן, היה לנו דמות שג'ני היקרה נפלה לנו בקרב. הציץ? והפכה להציץ, כן. ג'ני מאוד כאוטית. מה אמורים לעשות את הציץ? איך מחיים הציץ? אני מראה לו את הדרגה, אני מראה לו את הדרגה שלי, אתה מבטל בקסם, אתה שישאל קוסם לעשות את זה, כי אני אראה, הבלקסטאף בטח יודע את המאסטרית שלנו, ואחרי זה מחיה. תראה, החייה זה לא פלילה פסטאד, מבחים חבר, אנחנו לא יכולים להיכנס פה לכל ה... BBB. אתה יודע. אין לנו זמן, אתה יודע, זמן זה כסף, אתה הולך לשלם לנו את כל הזמן זה ייקח? אני חושב שרוב נמצא עדיין בקומה העליונה בשוק של הגובלינים, אבל החייה זה עסק יקר. תקשיב, יש לך פה בתוך העציץ, אני לא יודע איך היא סוחבת את זה בתוך עציץ כזה קטן, אבל... רגע, האם באיזשהו שלב... לוסה ודמדו עצרו כדי לחכות לרומש ולקובי? כי אני לא בטוח. אני לא חושב שהיינו נתקשש. אני חושב שאתם צריכים לעשות השיחה הזאת בלעדינו. מי כזה? בברום מסדרון. מה זה ככה? שים מרטף. נפאב. היי. תוך כמה סיבובים אתה מבין שרומש היה מדביק אתכם? הוא זה עשה את יותר מהר. לא. לא, הוא לא. נכון, אם יש לך... אני אף. אתה לא משיג אותי. נכון. יש מצב שאנחנו לא יודעים איפה הם בכלל. אתה מבין שיש מצב שאנחנו מגיעים לבלק סטאפ ואומרים, הם מתו, כולם מתו. אוקיי, בואו נעשה את זה בשלבים. אתם עולים חזרה לשוק של הגובלינים, ושם אתם מוצאים את רוב שאומר לכם שהוא לא יכול לצאת לחש הזה, הוא לא בדרגה מספיק גבוהה. מי יכול? יש איזה עולם קטן באיזה פונדק. כנראה שהכהן הראשי של קלמבור במי מצולות. תקשיב, יש ביולדר מתחת... תקשיב, רגע, שנייה, יש ביולדר מתחת לפונדק, תלך תהרוג אותו, תעלה רמה ותעזור לנו. בזמן הזה אנחנו עם בלק סטאפ, תקשיבי, הם כולם מתו. היה כאילו תווך. יש מצב שזה מפרג את כל המיניאנס שלו. איך? הברדית הכושלת שלנו פגע בקרן, הוא יפה להציץ נבול, אני לא יודע למה. רזו שמיכל יעזור? לא, רזו שלא יעזור. קובי, יש לנו מספיק כסף להחייה? או שנראה לך שכוח אפור יממנו את זה? צריך טור רזרושן. רגע, תגיד, איראן, לכוח אפור יש ביטוח חיים? 3,000. או, 1,000. כן, אבל רזרושן requires a dead creature. שאלה, אם אתה עושה דיספל הציץ הזה, זה לא באיזשהו צורה, זה לא חוזר ל... אני לא יודע. הוויילד מג'יק מגדיר שאתה הופך להציץ למשך זמן. זה לא ספל, זה אנטי. אז איזה מספיק? לא נראה. רגע. אוקיי, אני חושב שאין מה לעשות, נצטרך פשוט לתת את הציץ הזה ואולי יום אחד... בוא נשתול אותו, בוא נשתול אותו איפשהו, שיהיה לו... בפונדק גולגולת כמובן. ואולי יום אחד הוא יצמח להיות את ציפי. Until the start of your next... כן, זה אמור לקרות, לקחת שנייה. יש לנו גופה בידיים. אבל הוא לא שרד אותו דנקסטר, ומי שרציץ. If you drop to zero hope points, your pot breaks and your form reverts. אתה רואה? יש, יש, תקופה. רייז דד לא... זה יותר, זה יותר עניין של ככה, היא הופכת להציץ וככה מהבהבת לשנייה ואז חוזרת להיות גופה. העניין שפלופית זה מצחיק, אבל... ברמה הטכנית... תמיד אפשר לומר שהבלק סטאפ לוקחת את המטה, מכה בהציץ והוא חוזר לגופה. היא תגיד לכם שבאמת אין בכוח אפור מישהו מספיק חזק לטיל את הלחש, שזה צריכים ללכת למקדש של קלמבור, וזה יעלה 3,000 פיסות זהב.
זה לא רייז דד אבל אמור להספיק, זה 10 ימים. סליחה? רייז דד? רמה 5, 10 ימים אחרי הרמה. רייז דד. יש איזה עורב מחמד באיזה פונדק יד. כן, רייז דד יעבוד. אנחנו לא מכירים אבל את העורב. דמדו באותה הזדמנות אומר לבלקסטף, הקובולד והמינוטאורו, וטניה מתקנת אותו, סנטאור אידיוט, והמינוטאור מתו גיבור. אני לא רוצה להיות מצוותיכם יותר, אני לא רוצה להיות, אני ממלא כרגע טופס 55 להמרת יחידה, אני לא משוותיכם. אני חושב שאנחנו נסכם את הסיפור בזה שהיא ככה מסתכלת עליכם כזה, אוקיי, אז נפלא שצריך לשלוח מישהו יותר מוכשר לטפל בזה נפר. ופה נעשה רול קרדיטס ונשאל אתכם בתור שחקנים, אתם רוצים לעשות גיחה נוספת? אתם רוצים להחליט דמויות? אתם רוצים לעשות משהו אחר? אני חושב שכמו שעידן אמר את זה כל הזמן, צריך לשלוח את האייטיב לשם כנראה. החוקים כאלו קחו את הדמויות שלכם כרגע. רגע, אירן. אירן, רגע. אנחנו, כן, בוא רגע, יש עוד משחק שאני רוצה לעשות. בלילה, בערב. אוקיי. שלוסה חוזרת לחדר שלה. שרת על המיטה. מכניסה כזה יד לחזייה. ומוציאה את המכתב. ואת כזה, יש פה. אז אני שולח עכשיו חלק מהמכתב, וכשתסיים לקרוא אותו, אני אשלח את החלק השני של המכתב. בסדר? מה זה המכתב? המכתב לסופו של דמדו. אוקיי. זה מכתב אהבה. אנחנו מחכים? כן, שנייה. מחכים שהוא ישלח. My love, if you are reading this, it means the worst. It means I'm not coming back and never will. I wish for you to know that I remember every single detail about us. About us bonding over our frustration. Each with his Patreon. About us sharing our time together. Loving in the deep water nights. And about us keeping our relationship a secret. That I did for you. You are ashamed of our relationship. Shame on you for that. Shame on Cairo Wallfire. Yet we still love you. You're dumb dude. What? Ma? אני גם חושב שיבאתי משהו. And Cairo Wallfire. And I will help him. לוסה נשבעת באותו יום שהיא תמצא את קיירו ותמצור לו את המכתב הזה. אוקיי. לא בסדר שהוא מתבייש באהבה. אני כל כך רואה את קיירו מקבל את המכתב כאן. רק שני דברים. אחד, you kind of brought this on yourself, ושתיים, זה the full extent of הסודות שהיה לדמדו, now you know them all. אני כן שם לכם בקבוצה את כל המכתב, תנו. אוקיי, אז ככה, שג'ני תוריד 1,000 פיסות זהב עלות הרייז דד. אוקיי. עכשיו 5,000 חו ג'ני מתעוררת וכזה דאק חסר לה מטה. קחו את הדמויות איך שהן,
קחו את הדמויות איך שהן ו תעלו אותן דרגה לשבע, ואז תרגיש חופשי לשנות כל פרט של רייס או קלאס או וואטאבר למה שבא לכם, רק שישאר בדרגה שבע, ואת הציוד אתם יכולים להחליף כל מג'יק אייטם בכל דבר שהוא שווה ערך. ערן, אתה יכול לחזור על זה, אני עדיין לא הייתי מפוקס. קטע אותו מריכוז. אני אגיד לכם מה. זה לגמרי לא הלך כמו שציפיתי, אבל כואבות לכם שרירי הלחיים. כך הרבה יותר טוב זה הלך כל כך. אבל כואבות לכם שרירי הלחיים. זה היה נפלא. זה היה ממש נפלא. מה שאמרתי. אני לא יודע אם הדמויות האלה יכולות להתמודד. אוקיי. מה שאמרתי זה ככה. קחו את הדמויות איך שהן. תעלו אותם דרגה תוך כדי שאתם יכולים לשנות כל דבר שקשור לרייס או קלאס וכמובן ליצור מזה דמות אחרת. מבחינת הציוד, תרגיש חופשי להחליף כל חפץ קסום בכל חפץ קסום שווה ערך או להוסיף כדי שתרגיש משהו יותר טוב. אז רגע, אתה אומר לנו לקחת את מה שיש פה ופשוט לבנות מזה דמות שונה ברמה אחת מעל, כאילו לפי אותם סטטים ואותם, אוקיי. כן. גם, את הסטטים תרגיש חופשי להחליף איך שאתם רוצים לתקד לעתים דמות חדשה. לא נראה לי הדמויות יחזרו לשם. כן. אופי לא ירצה. או אם בא לכם לגלגל מחדש סטאצ, גם שרי. אוקיי. תראה, מבחינתי דמדו סיים את כל הארק שלו עכשיו. טוב, בכל מקרה אני ארד משידור עכשיו ואנחנו נמשיך את זה אופליין. רגע. ביי! ביי! אני מקווה שמישהו נהנה מזה. אולי אם אנחנו רוצים באמת לנסות לעשות פול...